אנחנו בשאלה 4, וזה הולך כך. מבקבוק של 1 ליטר, ניתן, מבקבוק של 1 ליטר, תרכיז מיץ פטל. תרכיז. תרכיז מיץ פטל. יש פה ריבוי של מילים, ואולי זה גם במתכוון. מבקבוק של 1 ליטר תרכיז פטל, ניתן להכין 20 כוסות. הבקבוק נמכר בסופר יהודה ב-20 שח, ואילו בסופר משה ב-30 שח. בכמה אחוזים כוס פטל מבקבוק בסופר יהודה זולה יותר מכוס פטל בסופר משה? עכשיו תראו, אפשר כאילו לבדוק באמת כמה כוס בסופר יהודה עולה וכמה כוס בסופר משה עולה, ואז לראות את ההפרש שלהם ביניהם באחוזים. נעשה את זה. ואז אני אגיד לכם בסוף למה זה היה בכלל מיותר לחלק לכוסות. 20 כוסות, זה כל בקבוק מכיל 20 כוסות. אז אם בסופר יהודה זה, הבקבוק עולה 20, כלומר 20 כוסות זה 20 שקל. אז כל כוס 20 חלקי 20. 1 שח בסופר יהודה. ובסופר משה 30 שח, 20 כוסות, 30 לחלק ל-20, תעשו במחשבון, זה 1.5. סופר משה. ועכשיו בואו נסתכל. פה זה גם חשוב, בכמה אחוזים כוס פטל מבקבוק יהודה זולה יותר. שימו לב, בכמה היא זולה יותר? בחצי שקל. היא זולה בחצי שקל. אבל אם אני רוצה לדעת בכמה אחוזים היא זולה ביחס לסופר משה, ביחס לסופר יהודה, זה צריך לעשות חצי, כי היא גדולה ממנו בחצי, מתוך כמה? מתוך 1.5, ביחס לזה, כן? אם אני מוריד מפה חצי, אני מגיע לסופר משה, אז בכמה זה, סליחה, בכמה זה זול מזה? חצי, הוא זול ממנו בחצי, אבל חצי מתוך זה. אם נוריד 33%, או שליש יותר נכון, 33, טוב, כבר עניתי לתשובה. אם נוריד שליש מזה, נקבל את זה. תעשו במחשבון חצי חלקי 1.5, זה יוצא שליש, וכפול 100, כדי להפוך את השבר לאחוזים, עושים כפול 100, ונקבל את התשובה הזו. שני דגשים בשאלה הזו. בכמה זה גדול מזה, אז יודעים, זה חצי, אבל צריך, אם אומרים בכמה אחוזים זה יותר זול, זה ביחס לזה. אז חצי מתוך 1.5, ולא חצי מתוך 1, כי יש פה גם את התשובה הזו. 50%. אוקיי, האם היינו צריכים ללכת את כל הסיבוב הזה עם כל הכוסות? בכלל לא. מה זה מעניין אותי כמה כוסות אתה מכין? לא, זה בקבוק פה, ובקבוק פה זה אותו בקבוק, נכון? אז בקבוק פה בסופר יהודה עולה 30, ופה עולה ב-20. לא צריך לחלק את זה לכוסות, כי אותה כמות נמכרת פה, היא נמכרת פה, זה מיותר לחלק את זה לכוסות. למה אמרו כוסות? אולי כדי לסבך את המלל של השאלה, או שאולי מישהו יגיד שאולי נוח יותר לחשב פר כוס מאשר פר בקבוק, אני לא יודע, אבל זה מיותר לערב את הכוסות האלה, זה זמן, זה חוסך לי זמן. בקבוק פה עולה 30, בקבוק פה עולה 20, נכון? בכמה זה יותר זול מזה? ב-10 שקלים. אז בכמה אחוזים יותר זול ממנו? 10 שקלים מתוך 30, אפילו זה יותר מהיר, זה שליש. שליש כפול 100, 33.3. זה 33.33%, בסדר? זהו, ניפגש בשאלה הבאה.